Bakalım. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré y su gloria tocaré. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré, oh, y su gloria tocaré. Está cayendo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Está cayendo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Algo está cayendo aquí. Es tan fuerte sobre mí. Mis manos levantaré, oh, y su gloria tocaré. Está cayendo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Está cayendo su gloria sobre mí, sanando heridas, levantando al caído, su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Su gloria está aquí. Su gloria está aquí. אגב, שומעים? כן, שומעים לי, רגע משהו. כן. יש 3, 2.
אני אוהבת אותו. אולי נפגעות עליי. צודק בקהל. תן סב, אני סב שלך. אוקיי, אבל רגע, שומעים אותי? אני אתן לך סב. אבל שומעים אותי? מעניין. אוקיי, יש לך אחלה באנר, אחלה באנר יש לך. אתה לא נראה לי רשום שלי, אולי. אבל כן, אני אתן לך סוף, ואני מאמין לך, ועכשיו בואו נראה. שישים, 96, איזה שומעים, מעולה. תפרגנו בסדר. נב, מה קורה? הכל בסדר. אוקיי, אז תפרגנו בסב מי שעדיין לא סב. שניכם סבים? תרשמו אותם, כן. אתם סבים שלי? כן. אתם סבים שלי? ובינתיים נצא פה לעוד משחק, ליגה צרפתית. אנחנו עם לוקאס מורה. נצא פה לעוד משחק, מחזור רביעי. אוקיי. לא מאמין. לא. 2-1 לא. לא מאמין. קצת את המשחק הזה, מה שבטוח מקווה לצמצם לזה 3-2. ככה אני הזאת, כך. איזה דיב שמתי פה עכשיו, חבל שאתם לא רואים. 3-2. אוקיי. כן, אני כן, גם אתה. מעולה. אוקיי, אחלה. אז אני אשמח מאוד אם תביאו עוד אנשים, וכן, זה מאוד מאוד יעזור לי, ושיפרגנו בלייק ובסאב. אז אני חושב שנצא פה לעוד. אני אשים בו את השיר הזה קודם. לא הכי שומעים, נכון? לא הכי שומעים את השירים. אולי עוד קצת? הנה, זה אחלה. אם אתם עדיין פה, בואו נראה. כן, שניכם פה מעולה. אז אשמח אם תביאו עוד מאוד חברים, זה מאוד מאוד יעזור לי. אחלה. תוכל לכתוב לי תגובה שנייה? מה? תוכל לכתוב לי תגובה בסרטון האחרון שלי, לענות עליה? ולענות עליה בבקשה, אם כן, תודה. אז תן לי סאב ולייק לסרטון ואני אתן לך תגובה. אז בינתיים אני אעשה עוד משחק, אבל תן או אם אתה בת, לא יודע, או בת, אז תן לייק וסאב ועל. אני נותן לך את זה. אני רוצה לראות אחרי המשחק שאני עכשיו עומד לעשות. אחי, אוקיי, ונעלת. אחי, תעשה לי סאב וקידום, אחי, אם אתה רוצה סאב. שנייה, אני סאב ונתתי לייק, אוקיי, אני אתן לך תגובה. אפילו מספיק לענות לכם ואתם כבר בקצב מטורף, שזה מעולה. סדרת קריירה חדשה בערוץ. אחי, אני לא יכול לרשום לך, אבל אני אתן לך לייק. לא יודע למה זה לא נותן לי. יש לי סתם בעיות כאלה, אז מצטער על זה, ממש מצטער. אז כן, יאללה. אני הלייק השני, מעולה. אני הסאב ונתתי לייק. מה אתה רוצה אבל? מה אתה רוצה? סאב, קידום, לייק, מה? תגיד לי.
ואשמח מאוד אם תביאו עוד אנשים. חושבים לצאת פה לעוד משחק? תן לי סאב. אתה סאב שלי? בוא נראה. אני מודים שמוסיפים. אחלה, אולי גם אני אעשה את זה. אז 220 רשומים, אני 220 רשומים שלך. רואים אותי בלייב? מודע. הלייב שלכם הכי שווה בעולם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, תגובה, ורגע, תשאלו אותי? אז תן למה. ואם אתה יכול לתת לי לייק לסרטון של האינטרו החדש שלי, אז אני אשמח. חברים, תירשמו ארבל, לערוץ די! שלכם, תעשו לייק, תנו סאב. די, ארבל! תכבד עליי. צריך די. כולם שמעו אתכם, תפסיק לאחותו. ארבל, די! אתה קורא לי אמא. אוקיי, אם אתה יכול, לא נתת לי סאב. אני אתן לך עכשיו סאב ורק מה אתה סאב שלי. אני הסאב ה-86 שלך. לא רגל. כן, אתה יכול לקדם אותי ולתת לי סאב. תן לי גם אתה סאב, ואז אני אתן לך. ואתן לך קידום. וסאב, אבל תן לי גם אתה סאב. לי לא נתת גם. סאב? מה אתה רוצה? הנה, אני נותן לך... רגע. אם אתה רוצה סאב, אני גם רשום עליך, תן סאב. אני נראה לי רשום עליך. אני רשום אליך ממזמן. כן, אני רשום עליך ממזמן. אני רשום עליך, תן לי סאב. אני רשום עליך ממזמן. גם לי נתתי מה נתתי לך, ותן לי גם אתה סאב אם אתה רוצה סאב. אוקיי, בוא נראה כמה סאבים יש לנו. ואם יש לנו 96 זה לא הגיוני, זה ממש לא הגיוני. אוקיי. אוקיי, יש לנו איך 96? משהו פה ממש לא נכון. מי יכול לתת לי סאב לערוץ ויעזור לי? מי רוצה קידום? מי רוצה סאב? אשמח אם תקראו לי חברים שלכם, זה מאוד מאוד יעזור לי. כן. אני אשמח שנגיע ל100 סאבים, זה מאוד מאוד עוזר לי. אבל עכשיו בוא נגיע ל100 סאבים, עוד הסרטון. טובה מאוד. הלאה, אני אעשה עוד משחק. אוקיי, אנחנו במחזור החמישי או השישי, אני כבר לא זוכר, ובוא נתחיל את המשחק. פה יש 2 אצלנו, כמו שאתם רואים. אני מקווה שאני לא אספוג שערים, כי אם זה לא סופג שערים זה מאוד מאוד עוזר לך ואתה עולה הרבה מאוד במקומות. אוקיי, אני מקווה מאוד שהוא לא יבקיע לי גול. אוקיי, 4-0. יש רק 5 שניות אחרונות. אסור שהוא יבקיע לנו את הגול הזה. לא מאמין! ב3 שניות אחרונות חטפנו פה גול ממש מאוד טיפשי, אבל אנחנו במקום הראשון וכן.
אז בואו נראה אם רשמת פה איזה תגובה או משהו בצ'אט. אני אתן לך סאב אם תיתן לי. אני עכשיו נותן לך סאב. אני הסאב 41 שלך, אם אתה לא תיתן לי עד הלייב הזה, עד סוף הלייב הזה, אני אוריד לך. אז כן, יאללה, נתתי לך סאב, תן לי. תן לי סאב. אוקיי, אנחנו כבר רבע שעה, בואו נראה מפה בלייב, מפה יש לנו איזה 3 צופים. אחלה, אחלה, אחלה. נשמח אם מישהו יכול להיות המעצב של הערוץ שלי. כן, אוקיי. אני סייב שלך ממזמן. אוקיי, אני רוצה לראות אתכם. לא זכור לי. כן, ערוצים, למה אני לא רואה ערוץ? אין לך בכלל ערוץ אחד שאתה רשום אליו. אין לך ערוץ אחד שאתה רשום אליו, אז כן, מה אני אאמין לך? אני לא מאמין. יודע מה אם תקרא לחברים שלך? רגע, כן, אני זוכר אותך, זוכר. אז כן, נתתי לך סאב, אני זוכר. אבל כן, תפרגן, תקרא לחברים, וזה מאוד מאוד יעזור לי. גם נתתי לך סאב. אוקיי, מה אתם רוצים שאני אעשה? רק נגיד נגיע ל-145 סאבים או 150 סאבים, כנראה שאני עומד לעשות הקראה. אז יאללה, בואו נתקתק, קראו לחברים הלאה. אני קורא, אבל הם לא רוצים. למה הם לא רוצים? אבל למה הם לא רוצים? תרשום לי פה. אוקיי, תודה על 5 לייקים. אוקיי, לא משנה. אתה עם הטלפון בלייב? כן? או עם המחשב שלך? אני שואלת אותך משהו אחר. אתה עם הטלפון בלייב או לא? כן, אז תלך עם המחשב ותיתן לי סאבסקרייב ולייק, טוב? זה מאוד מאוד יעזור לי. אז אם אתה יכול, אם לא, אני מהטלפון של אח שלך, או אני יודע משל אמא שלך או של אבא שלך. טוב? סבבה? כן או לא? סבבה? סבבה, אחי? סבבה? כן. נשמח אם תתנו סאבסקרייב אליי. נעשה עוד משחק. וכן, יאללה. נקווה שהם לא יבקיעו לנו גולים. כן. אוקיי, נקווה ל4-2, מעולה. לא, איזה חר של גול לך.
אני נרשמתי מהמחשב. אז תרשם מהטלפון של אמא שלך או של האחים שלך או משל אבא שלך, סבבה? אוקיי? בטח אין פה אף אחד בלייב, רק אתה ואני. כן, רק אתה ואני, אז אני אשמח אם עדיין אולי תנסה לבחור לצופים ואני אנסה גם אני עכשיו מהיוטיוב. לייב גיימינג וחוד. לא אסתפה אחד אבל לא שווה לי. בכיף ובהצלחה. אני חושבת למה הם לא מרשים? מתי להיות מוכנה? כן. טוב, בטח גם אתה אהבת. לא. אתה לא עזבת. כשקוראים לך ראש בנקודה, זה לא מהראשים. ואתמול שהיה פשוט אני צריכה לחכות יום לדעתי להסכים עם זה אפשר לראות חוץ לסיים אפשר לראות אבל אם את חייבת לנור רק חמישון זה כל המטורף שלי. אולי זה מטורף שלי. טוב, ככה לנו. לא מכירה את המספריים הירוקות, אני לא יודעת איך דוברים בהם, אני לא יודעת כולל את המספריים. מי נמצא במספריים? נראה לי זה קצת חסר לנו, לא? שנייה, אני גם...
לילה, כולם לצפות ביד שלכם. לכם. אתה עדיין בלייב? נסוגר אותו.